אחד, בכל הצגה ומופע, על פלידים ומיתרים, בגיטרה, באקורדיון, משדרגים כל חגיגה בטקס. קבלו את תזמורת רמת השופט לדורותיה, להדליק את המשואה הראשונה. עמוס, יורם, אוהד, דן, שחר, אודי וגיורא. אל תקבלו את זה. בסדר, יש לנו זמן, יועד, כל בסדר. מטוס של אל על מתעכב, פשוט הקברניט קצת לא יתרגם בזמן. תזמורת רמת השופט, משואה ראשונה. חבר'ה, אלה מסעות מיוחדות שמתחשבות באיכות הסביבה. תודה חברים. הם תמיד שם. הם נגנים, יוצרים וזמרים מוכשרים שכתבו, הלחינו והקליטו לא מעט שירים. שניהם עושים חיל במקצועות חופשיים ומוצאים גם זמן לבטא את עצמם באמצעות המוזיקה. קבלו את אבנר גנם ואילן חכים להדלקת המשואה השנייה. במוסד החינוכי, חוקר ומרצה על מוזיקה באהבה ובידענות אינסופית. והוא ההוכחה לכך שהעיסוק במוזיקה משמר את מרץ הנאורים. קבלו את דוקטור שמוליק טסלר להדליק את המשואה השלישית. שמסמל טוב יותר הרמוניה ומדליקי המשואה הבאה. שילוב נפלא של קולות, דורות וגילאים שמוכיח שלא חשוב הגיל, העיקר הצליל. בהדלקת המשואה הרביעית קבלו את מקהלת הקיבוץ, מיכל, רחל, ראול, עדה, צילה, אורנה. שושקה, דובי, שלומית, יפתח, מירה, יורם, צור, דני. אריאל, חי, יאנה, ג'ינג'י, עינת, הילד, אילה, אילה ואילל. בואו אלינו, מקהלת הקיבוץ. יש הרבה קולות פה מקהלת. שלושה דורות של כישרון במשפחה אחת. משפחה אחת של נשים ובנות כישרוניות שאין טקס או ערב חג שיעבור בלי קולן הנעים והאהוב. קבלו את משפחת שלום המורחבת להדלקת המשואה החמישית. סבתא רחל, הבנות, קרן, הילד, שמרית ומירב, והנכדות, אוריה, אלה, שירה ומאיה, והנכד מתנאל. תודה
מורה למוזיקה, מעבד ומפיק מוזיקלי. הן, כולן משלנו, וכשמן כן הן, אמהות, 25 ילדים בסך הכל, אבל הלילה עוד צעיר. אורלי, שמעת את זה? הבוטו שלהן הוא שיר עושה לי טוב לי על הנשמה, וכשרואים אותן מופיעות, מבינים זאת היטב. קבלו את הממות ואת אוהב, להדלקת המשואה השישית. וגם לאהבת המוזיקה, הם שוחרי מוזיקה, תרבות ואומנות, ומארחים בסלון ביתם שכבר הפך למוסד ידוע את מיטב המוזיקאים למופעים אינטימיים בלתי נשכחים. קבלו את אורלי ומוסה, הופעות סלון להדלקת המשואה השביעית.